משנה מה קורה, אמא, אל תשימי את העיניים שלך תמיד על המסכתה, לא משנה מה. אני מדבר איתך ואני מבקש ממך שנראה. אני לא אצליח לזה, רחוק מדי. רחוק מדי. I can't believe we're seeing a cheetah chasing something. That's called luck tomes. Oh yeah, I'm trying to shine on my shoe. Alba? אתה רואה, אתה גם מסריף? אני לא, אני מצלם. אז אם אתה רוצה לעמוד, אז תעמוד עכשיו, לא אחר כך. אני אמור לביס, דפני רואה מה קורה. אני לא רואה, תחמיס חירות. וואו. Oh my god. אני לא מאמין. Should I do with the binoculars or without? בלי, בלי, זה קרוב. מה? בלי? בלי, כן. כן, זה קרוב מספיק. שיצופו שלו קרב. איך הוא מתכנן, אה? לא, אני רואה אותם עכשיו יחד. זאת אימא שעכשיו מסתכלת על הצ'יטה שאוכלת את הבן שלה. הנה הבן שלה והצ'יטה. נוגס בו. תראו, היו רק חצי מהאוכליות. והאימא פה? פחות מחצי. זהו. תסריטי גם. היא הלכה. היא עצובה. הלכה ובוכה. מה קורה פה? וואו, תראו, תסריטי את הגנן עכשיו, הוא לוקח אותו, תראי איך הוא לוקח אותו בפה. יואו, תסריטי את זה. הוא מראה לו אותה. אוי, אבוי. תדע שהילד שלך פה, אתה לא צריך להציל אותו יותר. וואו, הראה לה אותו, אז היא התחילה ללכת. זהו, אין מה לעשות, היא הולכת. איזה דבר זה, הטבע בהתגלמותו, רבותיי. היא רצה. לקחו לה את הילד. אני מנה שאין מה לעשות. תסריטי מסביב את המכוניות, נראה. אני רוצה להתזונן של ביוגרפיק. לגמרי. זה אמייזינג. אונבליביבל. אני יכול להפעיל את הכל של הדרימים. מה אתה חושב על הספארי?